היי, אני לנה מיינארט, ותסכימו איתי שאין כמו חתולים, במיוחד חתולים שעושים בלגן. מה עשית? אומייגאד! אומייגאד! תגידו, מי שיש לו שני חתולים, הם באמת עושים את זה? כאילו הולכים מכות כל הזמן? פפה, חזירה! אתה הולך לתפוס אותה? אומייגאד, איזה אקרובט! וואו! תקשיבו, החתול הזה חייב לעבוד בקרקס. אל תגיד לי שאתה הולך להיתקע שם. וואי, למה זה תמיד קורה להם? לאלה ששמנים מדי כדי להיכנס דרך פתח כזה. ומה תעשה עכשיו? תראו, הוא נתקע לגמרי. מה אתה חושב, שאתה גם אקרובט? מה, הוא תפס דג? ומי זה, זה כלם? למה אתה מלקק לו את התחת? מה לא בסדר איתך? למה אתה עושה את זה? וואי, זה מוזיקאי, כל הכבוד לך. תקשיב, אתה טוב. המבט הזה בסוף פשוט הרג אותי. איזה קטן וחמוד אתה! מה אתה עושה? למה עשיתי את זה? למה נשכת אותה? למה? וואו! אבל למה להפחיד אותו? תראו, ממש נבהל. הוא לא מבין מה זה המפלצת הזאת. תקשיבו, אבל גם אני הייתי נבהלת אם הייתי רואה כזה דבר בבית שלי. ומה הולך להיות כאן עם המדרגות? תראו, הוא פשוט זורם למטה. איך זה? למה? איך זה לא כואב לו? תקשיבו, יש הרבה חתולים מוזרים בעולם, אבל נראה לי שזה הכי מוזר. מה אתה עושה פה במטבח? רוצה להכין לך משהו לאכול? איך הוא נפל? תראו, הוא פשוט נפל לשם. וואו, מי זה הפוקמון הזה? איזה מסוכן. כאילו, הוא באמת מנסה להפחיד אותנו לראות כמה שיותר רציני. אז מה אתם אומרים? נבהלתם? נראה לי שמישהו היום הולך לקבל עונש, מה אתם אומרים? אבל תכלס, אני ממש מבינה אותם. כאילו, אם אתה חתול, זה בטח כזה כיף להרוס נייר טואלט, נכון? אחרת הם לא היו עושים את זה. ואגב, פתחתי ערוץ גיימינג, מי שלא יודע. וכבר יצאו שם כמה סרטונים, אז רוצו לראות אותם. וכמובן, תירשמו. את הקישור אני משאירה לכם כאן וגם למטה. אבל זה כואב! איך היא עומדת ולא מגיבה לו? איך זה אפשרי בכלל? ואיך מי שצלם את הסרטון ידע שהחתול עכשיו הולך להתאפס עליה? איזה שמנמן! תקשיבו, נראה לי שזה החתול הזה שנתקע שם בדלת. מה, אתה באמת לא מצליח לקפוץ לשם? איזה חמוד! אבל לא נראה לי שהוא ממש מצליח לשתות. זה הכי מוזר שהוא לא מפחד מהמים. כי בדרך כלל חתולים שונאים מקלחות כאלו. מה אתה עושה? רוצה ללכת איתו מכות? אבל הוא גדול ממך פי חמש! וואו, איזה רציני, איזה מסוכן. אל תיגע באוכל שלי, תקשיבו, זה בדיוק אני. כשמישהו נוגע בדברים שלי, אני מוכנה להרוג אותו. איפה אתה יושב? מה יש לך שם? שימורים, שימורים לחתולים, זה בטח האוכל שלו. אל תיכנס לפה! איזה מבט, ממש מפחיד. אף פעם לא ראיתי חתול שלא מגיב למראה. יש כאלה שממש מפחדים מהשתקפות, זה נראה לי פשוט רוקד יחד איתו. לא נראה לי שזה יסתיים טוב, לא נראה לי. מי הולך ליפול כאן, החתול או הספרים? או ששניהם ביחד. אבל הוא כאילו רגיל לזה, הסתכלו. זה לא משהו יוצא דופן. אבל מה לחתול יש נגד הספרים האלו? תקשיב, מה אני יכולה להגיד? אתה יותר ספורטאי ממני. אז מי שצריך סרטון מוטיבציה כדי ללכת לחדר כושר, הנה, תסתכלו עליו. זה דג חי, ולא יודעת איך אתם, אבל אני ממש מפחדת מדגים. כאילו, ניגלת יותר מדויק. תסתכלו, הכדור הפרוותי הזה לא יודע מה לעשות איתו, לנשק אותו? למה הוא מנשק אותו? הוא כזה חמוד. אז אני מאוד מקווה שהוא לא הולך לאכול את החבר החדש שלו. אוי, זו מרפסת יפה. יש להם. מה, זה סל בשבילך? איזה עצלן! ואיך הוא לא מפחד? באמת, איך הוא לא מפחד מהגובה? אבל מהצד השני, מה זה אהבתי את השיטה הזאת? מי זה הלך לסופר? החבר שלך? אתה גם מצטרף אליו? תראו, הוא גנב משהו! הוא גנב משהו וברח! אבל מה לקחת? הסתכלו עליו! הוא גם פושע רציני. מאיפה השגת דג כזה? תסתכלו איך הוא הולך, כזה חמוד. מה אתה עושה? הלכת לצוד מישהו? למה הוא נשך אותו? למה נשכת את התחת שלו? נו באמת! יואו, איזה שיגעון חתולים! למה יש להם כל כך הרבה בבון של החתולה שלהם? או, תראו, מלקק אותה. תסתכלו, לא נותן לגעת בהן! מישהו מקבל חול חדש בשירותים. למה? לא, באמת, למה? תסתכלו, הוא ממשיך כאילו הכל בסדר.
מה אתה עושה? מה יש לו נגד הרגליים שלו? ובכלל אתה צריך להעריך שדואגים לך. מחליפים חול, קונים בשבילך אוכל. ואם אתה מפגר כזה, למה שמישהו יעשה את זה? סלפי עם חתול זה לא תמיד נגמר טוב. אמרתי לכם! מה יש לך? למה היית צריך לעשות את זה? מה אתה עושה? לא, באמת, מה הוא עושה? אולי יש שם מראה והוא פשוט הולך מכות עם ההשתקפות שלו? יכול להיות. נו, מה אתה עושה עכשיו? נראה לי שהוא נתקע שם. וזה מחליק, הוא לא מצליח לעשות שום דבר. איך אתה עושה את זה? הבנתי. איזה רוורס יפה. תקשיבו, זה באמת נראה עוד יותר חמוד בהילוך אחורה. אבל רגע, מה? הוא יושן על השולחן בקערה? בקערה עשויה מזכוכית? מה קורה כאן? אבל מהצד השני אין מקום יותר מתאים לחתול. למה? אני בעצמי לא יודעת למה. אבל רואים שנוח לו. מה, אתם גם רוצים ללכת מכות? מה זה היה אבל? קיצור, מה אני יכולה להגיד? הכלב הזה מצא שיטה די מקורית. מה זה? מה זה החבל הזה? מה אתה עושה? אל תעשה את זה, אתה תהרוג אותו! לא, לא, לא! כי החתול יכל פשוט להיחנק. וכאן, וואי, כשאתה חתול, החיים שלך מה זה מעניינים? כל דבר מפתיע אותך, פשוט כל דבר. דיסק במארז, כמו בסרטון הזה, קרטון, השתקפות במראה, כל יום יש לך הפתעות. איפה אתם הולכים? מה אתה עושה שם? תסתכלו על המבט שלו. לא עשיתי כלום, לא עשיתי כלום, סתם ישבתי פה. כן, באמת, אתם צריכים להאמין לי. מה אתה שוטב? ולמה אתה בשוק? איזה חתול מוזר! ומה, זה אוכל בשפופרת? מה אתה רוצה לאכול? וואי, זה טעים לו. מסכן, שמו לו קונוס. אבל אין מה לעשות, לא סתם שמים אותם. או, זה חמוד, איזה מסכן. עכשיו כל הפרצוף שלו בפסטרמה. אבל באמת, ממש קשה להם לאכול כשיש להם את הכובע הזה. אני יודעת את זה מהניסיון שלי, או יותר נכון מהניסיון של החתולה שלי. היי, זה שמנמן, פרוותי, איך בא לי ללטף אותו? מה מראים לך? מה אתם עושים? תסתכלו, הוא יודע לעמוד, ממש כמו בן אדם. אבל תקשיב, אני לא ממליצה לך לעשות את זה. אם כולם יחשבו שאתה בן אדם, תצטרך לעבוד, לשלם משכנתה, עדיף להיות חתול. מה אתה מריח שם? מה יש לך שם על הרגל? איו, רואים שזה לא הריח הכי נעים שבעולם. תסתכלו בעצמו בשוק. או, וזו אחות תאומה של החתולה שלי, איזו יפה, איזו לבנה. למה נשכת אותו? זה קטן. הוא פשוט נרדם. הוא פשוט נרדם על היד שלה. וזה גם כדור קטן. נראה לי שהוא בן פחות מחודש. וכמה חתולים יש שם? מה מצאת שם, דג? לא נראה לי שיש שם משהו. אז פשוט כיף לו לשחק במים? נראה לי שזה עכשיו הולך להפיל אותו. לא, הוא חתול טוב, הוא לא מתעלל באח שלו. למה אתם שמים חתול בפח זבל? הבנתי למה. כדי שיהיה להם יותר קל לסדר את השקית. ממש נוח. לאן אתה רץ? אז זה שלך? תראו, לא רואים אותו. מי רוצה לשחק מחבואים? אבל אין מה לעשות, אף אחד מכם לא יצליח למצוא את החתול, כי הוא בלתי נראה. או, וזה בטח ארוחה משפחתית. אבל תראו, הוא מתקרב לדג. הוא מתקרב לאט לאט לדג. מה, אתה באמת הולך לגנוב אותו? כן! פשוט תפס אותו וברח. הוא עכשיו יקפוץ עליו, כן? 100%, כן, אמרתי לכם. אם אתם חתול שיושן וחתול אחר מסתכל עליכם, רוב הסיכויים שהוא ילך מכות איתכם. לא יודעת למה הם תמיד עושים את זה. ומה, אתה גם רוצה להרביץ לו? מה אתה מספר לו? אבל למה באת לדבר איתו בצורה כזאת? לא יפה. אבל יו, איזו חמודיות. באמת? איך אתה מרשה לעשות את זה? תקשיבו, זה החתול הראשון בעולם שמרשה שיצחצחו לו שיניים. אם לא הייתי רואה את הסרטון, בחיים לא הייתי מאמינה בכזה דבר. ואתם בינתיים תירשמו לערוץ החדש שלי ותצפו בסרטון גיימינג שהעליתי לשם. וניפגש בסרטון הבא. ביי.